מדינת אשכנז. במדינת אשכנז השקד פורח, במדינת אשכנז מצפים לאורח לא לשותף, רוחצים ידיים בסבון וגמז, נוגעים מרחוק לא תוקים כף, במדינת אשכנז אני אוכל חריף ובית חם, במדינת אשכנז אני מופלטה, אני חפלה, אני כבוד, אני עצלן, אני כל מה שלא היה פה פעם כשהכל היה לבן, אני הארס, החורבן, השד המזוין, העבריין עם הכיפה בבית המשפט, אני קברי צדיקים וקמאות, אני ארס, אני על הכפיים ומוסיקה זולה, תתרבות, תתרמה, אני שורש עיקש וקוץ בתחת, אני שקרן, הרי הגזענות היא נחלת העבר ומתה מזמן, אני לקחו לי, שתו לי, אני סתם בחיין, אני העצם בלתי מזוהה, תקוע לך כאן, לא ראית אותי כשהלכתי על המים כמו ישו, ולא כשספרתי אגורות כמו שספרת כוכבים, ולא כשהנבטתי שעועית בצמר גפן כדי ללמוד ממנה איך צומחים, ולא כשהתעוררתי לפנות בוקר כדי לצפות ב-NBA, כדי לראות שחורים מרחפים בקרקס של לבנים, ולא כשלמדתי אנגלית מ-JZ כי הייתי חייב לדעת מה שיש לילד מהגטו להגיד, ולא כשהתאהבתי ברומי אבולאפיה כי היא סימלה בשבילי את כל מה שהפנמתי כילד, שאבולאפיה לעולם לא תוכל להיות, ולא כשהשתכרתי כל לילה למרות שאף פעם לא אהבתי לשתות, ולא כששנאתי ערבים כמו שלימדו אותי בשיעורי ההיסטוריה לסנוא, ולא כשחשבתי על אמא שלי בטקסי יום השואה כדי להצליח לבכות, ולא כששנאתי שירה ומשוררים כי לא סיפרו לי ששיטרית וביטון ודדון וחתוקה גם כותבים שירים, ובכל זאת בניתי לעצמי ספרייה של שירה וספרות אשכנזית, וכמו אתאיסט הקורא בכתבים קדושים כדי לדעת איך לא לחשוב, כך קראתי את כולם כדי לדעת איך לא לכתוב, וכמו אתאיסט הקורא בכתבים קדושים כדי לדעת איך לא לחשוב, כך קראתי את כולם כדי לדעת איך לא לחשוב. לא התאבלתי על קניוק ושרפתי את הספרים של נתן זך, ולא חוגג לך עצמאות עד שתקום לי מדינה, אם תגרשי אותי אלך, רק אל תקראי לי בשמות, הבנת?